מה קרה? מה עשיתי? מה אתה עושה? מה קרה? אין בעיה, חכה, תשאר פה, תשאר פה. דפקו לי את כל הרכב! יוסי! משה, בוא רגע, משה, בוא דחוף, משה! איפה אתה? בגרז' אפל! למה אתה בוכה? הוא מוציא רכב, יוסי! משה! מה קרה? הלו? הנה על האפל שלך! אין לי כוח, אין לי כוח, הוא נודר, אין לי כוח. בוא סתום, באיזה תחזיר, אני יודע מה היה לי בדיוק.